כן, ערב טוב לכם. אנחנו חוזרים כעת לאחור. במרס 1991, סערה הארץ נוכח מה שכינה לאחר מכן יצחק רבין, התרגיל המסריח. נזכיר, שמעון פרס מהמערך הגיע להסכם עם אריה דרעי מש"ס על הפלת ממשלת האחדות של יצחק שמיר. הרב עובדיה יוסף אישר את המהלך, אך לש"ס היה אז מנהיג רוחני נוסף, הרב שך, ועמדתו שללה חיבור עם השמאל. שבועיים לאחר מכן סימן הרב שך, מנהיג הפלג הליטאי, את המחלוקת בין החרדים, האשכנזים והספרדים לבין החברה החילונית, במה שכונה נאום השפנים. אם יש קיבוצים, לא, אני לא אפחד ממשהו. אם יש קיבוצים, מה זה לא יודעים מה זה עם כיפר, לא יודעים מה זה סבת, לא יודעים מה זה ניקווה, לא יודעים מה זה קדח, מה חזר, שפנים, חזרים. יש להם כסף מהאבא שלהם. יקום את הקיבוץ הזה. זה נקרא שיש לו קשר עם אבא שלהם. אבא שלהם גם נוכל, או שאחר בן כיפר. כן, אז אנחנו שואלים כל שנה בליל הסדר, מה נשתנה? 31 שנים אחר כך, הבחירות האחרונות מחדדות עוד יותר את העימות בין הישראלים ליהודים, בין השומרנות חרדית שמרגישה מותקפת, לכן החברה החילונית שחשה שהיא נושאת על גבה את הקמת המדינה, את השירות בצהל ואת השכול. משבר הקורונה ללא ספק חידד והדגיש את השסע הזה הקוראה את החברה הישראלית. ובינתיים, גם תוצאות הבחירות הרביעיות הותירו אותנו במבוי סתום. האם ניתן לרבע את המעגל ולהקים ממשלה בלי לגלוש לבחירות החמישיות? עורך הדין יורם רבט, שיש לו ניסיון רב בניהול מסע ומתן קואליציוני להקמת ממשלה, יהיה איתנו כאן, וגם העיתונאי המורח רינו צרור יהיה איתנו עם ספרו החדש והמרתק שם משפחה. רינו יצא בעקבות שם משפחתו, צרור, אל סיפורו של העם היהודי כעם של מהגרים מאז ומתמיד. הפסקה קצרה, מיד נשוב. רוצים ללמוד אחרת? רק תבחרו. תבחרו מה אתם רוצים ללמוד. תבחרו בדרכי הוראה חדשניות. With all due respect, we think different. תבחרו איך ליזום. שאותו אדם חירש יוכל לקרוא את הטקסט שמוקרן על העדשות. רשת עמל עובדת על פיתוחים טכנולוגיים בשביל הקהילה. תבחרו איך לחדש. שיתוף הפעולה מאפשר למורי ותלמידי הרשת להכיר ולהתנסות בסביבות למידה מתקדמות וחדשניות. תבחרו איך. שלב. מוצר שפיתחנו בשילוב של מגמת הנדסת אלקטרוניקה ומגמת עיצוב. כי אצלנו עושים את הדברים אחרת. ברב תחומי עמל, כל תלמיד מקבל כלים לחיים. כל תלמיד יכול ללמוד את מה שמתאים לו. לגלות את החוזקות שלו, את העניין שלו בלימודים. תלמיד שלומד מה שהוא רוצה, פשוט הוא רוצה יותר ללמוד. אצלנו, עושים את זה אחרת. כן, ואנחנו רוצים כמובן לפתוח במצב המנדטים איתך, כתבתנו יערה שפירה, שלום יערה, תוצאות אמת יש לנו כבר? כמעט תוצאות אמת, אבל נראה שהדבר החשוב, השינוי במפת הגושים כבר לא יהיה. כלומר, אנחנו נמצאות במצב שבו לגוש נתניהו, עם בנט, יש 59 מנדטים בלבד, כלומר, לכאורה יכול להיות רוב בכנסת נגד נתניהו, ולכאורה, עם הרבה פשרות של הרבה מפלגות, יש רוב לגוש השני. למה אני אומרת כל כך לכאורה? כי הגוש השני הוא מאוד הטרוגני, הוא מונה בין היתר את הרשימה המשותפת. את גדעון סער. את גדעון סער. רם, לכאורה מניתי אותה ב-61, שאינם עם נתניהו, בין היתר בגלל האמירות של בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, שמדובר בתומך במחדרים. רק בוא נזכיר שבצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר הוציאו הבוקר גט קריטות לקואליציה של נתניהו, שנשענת על רם אפילו מבחוץ. נכון. לפחות לשיטתם. בנט איפה עומד לפי הספירה הזו? בנט, תכנסתי אותו לגוש נתניהו בנט, נכון לעכשיו. ואני מסויגת לגבי כל מה שאמרתי עכשיו, בגלל שהמשחקים בין המפלגות יכולים לגמרי לשנות את התמונה. כמובן שגוש מתנגדי נתניהו שואף להביא את בנט אליהם. בנט, נזכיר, שהתחייב שלא לשבת בממשלה תחת יאיר לפיד, אולי הוא כן. יצא סיפור. אבל יש מגעים, אני מבינה שאולי ראש הממשלה יהיה בני גנץ, נכון? תראי, זה רעיון שעלה. עדיין לא הייתי מנסחת את זה כמגעים, כי מגעים זה מילה מוגזמת למצב שבו נמצא הרעיון הזה, בשיח כללי בין מפלגות הגוש הזה.
הרעיון נועד לאפשר לבנט להגיע, למרות שהתחייב לא לשבת תחת לפיד, אולי אפילו ברוטציה בין בנט לגנץ, אבל זה רעיון מאוד ראשוני. נמתין. יערה, תודה רבה לך. ובינתיים, אחרי הבחירות, מודיע בית המשפט העליון כי הסדר ניגוד העניינים מחייב את ראש הממשלה, וזאת בהתאם לעמדתו של היועץ המשפטי לממשלה, ולא בהתאם לעמדה של ראש הממשלה נתניהו. עם הפרטים כתבתנו שלי טפיירו. שלום שלי. שלום אליאת. אז כפי שאמרת בכותרת שלך, בעצם היום קובעת הנשיאה חיות שבנימין נתניהו יקבל עליו את הסדר העניינים שניסח מנדלבליט, על אף שלראש הממשלה היו בעיקר שלוש הסתייגויות משמעותיות בנוגע לאותו הסדר ניגוד עניינים שניסח מנדלבליט. האחת נגעה לאופן שבו ממונים גורמים באכיפת החוק, השנייה נהגה לבחירת שופטים. בגץ בעצם היום קובע ש ראש הממשלה ייאלץ לקבל את אותו הסדר שמנדלבליט קבע עבורו. היה ניסיון כזה או אחר של הסנגורים של ראש הממשלה לציין שבעצם למנדלבליט אין את הסמכות לעשות את אותו, ובעיקר לנסח את אותו הסדר, אבל אומר היום בית המשפט באופן נחרץ שבוודאי שמנדלבליט הוא הסמכות לקבוע מה במסגרת היותו של הנאשם נתניהו יכול להיות תחת טיפולו ומה לא. בכל זאת, בית המשפט מקבל את ההסתייגות האחרונה של נתניהו בנוגע לקשרים, המשך קשרים עם עדים ונאשמים. הוא מסייג את זה בזמנים כאלה ואחרים, אבל למעט ההסתייגות הזאת, בעצם קובע בית המשפט, מאמץ את עמדת מנדלבליט, שהסדר ניגוד העניינים שניסח עבור נתניהו הוא שריר, הוא קיים, הוא זה שיחייב את נתניהו, שאיך לומר בעדינות, קצת הסתייג ממנו. כן. עכשיו נראה עוד כמה זמן הוא יסתייג ממנו, ומה תהיה הנפקות המעשית של ההחלטה הזו של בית המשפט העליון, ומתי יישמו אותה, אם יישמו אותה. שלי, תודה רבה לך. תודה. אנחנו ממהרים שוב לבלומפילד, אנחנו פחות משעה לקראת פתיחת משחק מוקדמות המונדיאל, ואנחנו שומעים אליך, יואב בורוביץ'. איזה כיף להיות בבלומפילד, אה יואב? כיף גדול מאוד, התרגשות גדולה מאוד לילך, ליאת סליחה, המשחק היום כל כך חשוב לנבחרת ישראל, המשחק הראשון בקמפיין מוקדמות המונדיאל נגד דנמרק, משחק הכי חשוב כבר הרבה מאוד זמן. את יודעת ליאת, בכל תחילת קמפיין יש את החלום שניצת שוב מחדש, כבר 50 שנה אנחנו לא מצליחים להפיל למונדיאל, אבל יש אמונה בקרב הנבחרת שאולי הפעם זה אפשרי. כאן באצטדיון בלומפילד יהיו 5,000 מועדים שידחפו את הנבחרת, אבל את המשחק הזה יראו מאות אלפים דרך המסקים. אנחנו משדרים אותו בכל הפלטפורמות. דיברנו אתמול גם עם ערן זהב, עם מנור סולומון, המאמן ווילי רוטנשטיינר. לכולם יש אמונה שאפשר לעלות כאן נגד דנמרק, ולמרות שהיא אולי נבחרת קצת יותר חזקה על הנייר, עדיין יש לנבחרת שלנו מספיק כישרון כדי לעשות כאן תוצאה טובה ואולי אפילו ניצחון. וניצחון במשחק הראשון, בקמפיין כל כך חשוב, נותן באמת את הביטחון להמשך הדרך, ולכן המשחק היום חשוב באופן מיוחד. אז אנחנו נהיה כאן במשך כל הערב הזה עם הנבחרת, ונאחל רגע, אולי מילה הצלחה. יואב על ההרכב? זהו, ההרכב הוא כמובן הרכב די צפוי, בחוד השחקנים המשמעותיים, הם ערן זהבי כמובן, הסקורר הגדול, מנור סולומון, טלנט, הכישרון הכי גדול שיש לנו משחטר דונייץ, ילד הפלא בין ה-21, לצידם גם כנראה מואנס דאבור יהיה בחוד, אז זה החוד שלנו. מרכז השדה כנראה עם דור פרץ, עם ביברס נאטחו, הקפטן. יש קצת מחלוקת לגבי ביברס נאטחו, כי בדרך כלל הוא לא מצליח לשחזר בנבחרת את היכולת הכל כך גבוהה שלו מאירופה, אבל נאטחו שחקן מאוד מחויב, מנהיג, ואנחנו כמובן מקווים שיגיעו כולם. ראיתי אותם אתמול באימון המסכם, השחקנים ליאת נראים נהדר, גם עם ביטחון, גם עם יכולת, אז יש את ההזדמנות באמת היום לעשות את זה. ובשעה 7, תודה רבה יואב, שיהיה לנבחרת שלנו בהצלחה, קצת נחת אחרי הקורונה וגם אחרי הבחירות. תודה רבה יואב. עכשיו אנחנו למישהו שכבר עשה כמה וכמה מסעים ומתנים קואליציונים, גם הצליח להרכיב ממשלה בשעתו עבור אריק שרון. האם הוא יצליח לחולל את הנס, לפחות באופן תיאורטי כעת איתנו? שלום לעורך הדין יורם רבד. שלום, ערב טוב. אז יש לנו כבר כמעט תוצאות אמת. יורם, אתה רואה קואליציה, אפשרות לקואליציה? אנחנו יודעים שנבואה ניתנה לשוטים בעיקר בפוליטיקה. אבל כן, אפשרי. ברמה העקרונית זה ניתן. תסביר לי איך. אני אומר לך, אני חושב שדווקא הקבוצה הקיצונית בימין
זכתה פה בשחייה שהיא לא בטוחה, אני לפחות לא בטוח, שתחזור על עצמה. ואני לא רואה אותם מבטרים על השחייה הזאת בקלות. הם כבר כמעט ויתרו הבוקר כשסמוטריץ' יצא והודיע שהוא לא מוכן להישען על רע. בתקשורת אפשר לומר הכל, זה לא... מילים לא עולות כסף. אנחנו צריכים לזכור שבן גביר לדוגמה, ואני... אין לי שום היכרות אישית איתו, אבל אין לו רב מעליו, היה רב אחד והוא כבר לא בין החיים. וההזדמנות שלו לקבל תפקיד שר בתמורה לקריצת עין של מפלגה ערבית מחוץ לקואליציה או בתוך הקואליציה, נראית לי כזאת שהוא לא כל כך מהר יוותר עליה בתוך החדר. מחוץ לחדר הוא יאמר מה שהוא יאמר עד הרגע האחרון. אגב, זה אולי, זאת אולי זאת אחת הסיבות לכך שבן גביר בינתיים לא מתראיין, אנחנו לא שומעים אותו מדבר. אני נתתי דוגמה את בן גביר, אני מניח שזו אחת הסיבות, אני מניח שגם ראש הממשלה ביקש מהם. אני מניח שהם גם מסתכלים מה קורה בצד השני, כי יש הבדל בין בחירות חמישיות לבין קואליציה, מה שהם קוראים קואליציית שמאל. דבר אחד בטוח, הם ירצו למנוע קואליציית שמאל, ולכן אם זה יהיה המחיר, אני חושב שהם ימצאו לנו את הסיבות למה אפשר לחיות עם מפלגה ערבית בתמיכה כזו או אחרת. אבל לפי תוצאות האמת, כפי שמסתמנות כרגע, אין לנתניהו 61. יש לו 60, גם אם הוא נשען על הקולות של מנסור אבס, אתה רואה אותו מצליח לדוג איזה שוערים? לא, יחד עם בנט ומנסור אבס, יש לו מעל 61. ונתניהו כרגע, אני לא משוכנעת, אבל תכף אנחנו נבדוק את זה. אוקיי, בוא נדבר רגע על קואליציה חלופית. על קואליציה חלופית היא אפשרית? גם קואליציה חלופית אפשרית, נכון שעוד פעם עולה הסוגיה של ישיבת בנט סלש שר עם מפלגות ערביות, גם שם עולה הסוגיה, אני מניח שגדעון שר מבין שהליכה לבחירות נוספות יכולה לגרום לו לרדת עוד יותר ואולי בכלל להיעלם כמפלגה פוליטית. גם בנט רואה שהחלומות שלפחות הוא חלם לא התממשו. ולכן צריכים לנצל את הקיים, ודרך רשות ממשלה בוודאי כדאי להם, כי זה יזיז את ביבי או את בנימין נתניהו מהשלטון. וגם שם אני חושב, אם לא ישבו תחת לפיד, אלא ישבו תחת גנץ או מישהו אחר, הם ידעו לחיות עם, עוד פעם, עם אמירות. אני חושב שגם הם ממתינים לראות אם נתניהו פונה למפלגה הערבית. ברגע שנתניהו ישבור את הקרח ויתחיל לדבר לפחות גלוי עם מפלגה ערבית, אז אני חושב שזה ייפרץ גם בצד השני. זה כבר נפרץ, אנחנו יודעים שלפיד כבר פנה, הוא פנה כבר למנסור עבאס. כן, לפיד היה הראשון שדיבר איתו. כן, אבל לפיד זה לא שר ולא בנט. ההבדל הוא, בכל זאת קיים הבדל. נכון שלפיד הוא מרכז ימין, אבל הם ימין, הם ימינה מביבי, הם ימינה מהליכוד. אבל איך תראה ממשלה כזו, יורם? כמי שטבע מסעי ומתנים קואליציוניים, ויודע גם לנסח הסכמים קואליציוניים, איך תראה מפה כזו, שמצד אחד יושבים בנט ואיילת שקד, ומצד השני יושבים עם אחמד טיבי, ואולי אנשי בלד, אולי בלי אנשי בלד. אתה יכול לתאר לי מה יהיה במסמך המכונן של הסכם קואליציוני? נגיד שאתה עכשיו מוביל מהלך כזה. מה אתה אומר לבנט, למול טיבי וחבריו, ומה אתה אומר לטיבי, ובמיוחד לאנשי בלד, למול בנט ואיילת שקד, שתומכים בסיפוח? בסוף אנחנו בעולם של אינטרסים. קל זה לא יהיה, וגם ברמה הפרסונלית כנראה זה לא פשוט. אבל בסוף הדרך כולם רואים את התוצאות שחוזרות על עצמם. הם מבינים ששינוי יהיה רק אם יצליחו להסיר את בנימין נתניהו מהמערכת, והדרך היחידה להסיר אותו זה דרך הקמת ממשלה חילופית. אם זה לא יקרה, הם מבינים שהם חוזרים לאותו מצב שנמצאים בו היום. אבל תאר לי בכל זאת, אני שואלת אותך דווקא, אני מנסה רגע כבר להיכנס לתוכן של ממשלה כזו. מה אתה אומר להם? מה אתה אומר לבנט? על מה אתה מציע לא לוותר? על מה אתה אומר לרשימה המשותפת לוותר? איך אפשר לרבע את המעגל הזה, להכניס את בנט ואיילת שקד יחד עם הרשימה המשותפת לאותה קואליציה? כי מה קובעים בהסכמי היסוד שלה? משום שהחיים הם כאלה... אי אפשר שהסכמי היסוד יהיה רק לא ביבי. לא, החיים הם כאלה שאתה יוצא עם כמה דגלים לבחירות, לפעמים אתה נשאר עם חלק מהם, לפעמים אתה נשאר עם אף אחד מהם. זה, עם זה אנחנו מכירים, יודעים, וזה טבעה של פוליטיקה. במקרה הזה, אם הרצון של בנט היה לא לחזור לבחירות חמישיות, שאני חושב שעל זה יש קונצנזוס לאומי, והרצון של בנט, כפי שהוא אמר, מעבר לכך היה להסיר את ביבי, לא רק לא ביבי, אבל להסיר את ביבי. אם הדברים האלה מתקיימים, אני חושב שהוא יוכל להסביר לקהל שלו את המחיר של תמיכה של מפלגות ערביות מבחוץ. וזה אני לא בטוחה שבנט יוכל להסכים לקהל שלו, אולי גדעון סער יוכל, כי גדעון סער, מצביעי גדעון סער בפירוש לא רצו את נתניהו. אבל יורם, אני רוצה לשאול אותך ממש לסיום, הזכרת את האופציה הזו שגנץ יהיה ראש ממשלה.
כן. אתה יכול להבין את המהלך הזה? כלומר, לו אתה היום מנהל מסע ומתן כזה, היית כן, מוביל זה, מהלך זה כזה? מחזיק, כי זה מחזיק לבנט לפחות עוד דגל אחד, אולי גם לגדעון סער, שלא יושבים תחת לפיד. הדברים, אני מציע לכולנו לא להתרגש מהאמירות בחוץ. היינו, הייתי בסרטים האלה, אני זוכר ימים שעמדתי עם משה גפני בחדרים וניהלנו מסע ומתן והיינו קרובים לסיום והוא בחוץ ידע לומר אני אהיה שר המשפטים ואם לא אני לא אעשה קואליציות וכדומה וכדומה. יש אמירות בחוץ, יש אמירות בפנים, בסוף יש אינטרסים ויש גם אנשים. גם אנשים מחפשים בסוף לעשות משהו ולא רק לרוץ לבחירות ולקרקר בין קלפי אחד למשנהו. מרתק. ללא ספק, עורך דין יורם רבד, אני מאוד מודה לך. תודה רבה, יורם. חג שמח. תודה רבה לך. חג שמח. עוד מעט, לאחר ההפסקה, יהיה איתנו רינו צרור עם הספר הנהדר והוא מרתק שהוא כתב. אנחנו נשאל גם אותו איך הוא מרגיש ביחס לתוצאות הבחירות, גם על גלי צהל. הפסקה קצרה, מיד נשוב. התחזית בחסות. תתעוררו על הפנסיה שלכם. אלטשולר שחם, פנסיה נבחרת. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. בפסח הזה תסתכלו להם בעיניים, לעבור את החג בכבוד, לקט ישראל. תחזית בחסות. תתעוררו על הפנסיה שלכם. אלטשולר שחם, פנסיה נבחרת. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. בפסח הזה תסתכלו להם בעיניים, לעבור את החג בכבוד. לקט ישראל. מוקדמות המונדיאל, ישראל נגד דנמרק, מיד, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. הערב בעד כאן ננסה להבין את תוצאות הבחירות, הימנים והשמאלנים יבקשו סליחה וגם הכי חשוב, נדאג שאתם תבואו מוכנים לליל הסדר, אם יישאר זמן נבדוק איך זה שערבים שלא שרתו בצהל, כבר שוקלים להיות עריקים עד כאן הערב, אחרי חדשות הערב, וגם רונית הביביסטית כאן, איזה מזל! סרטן. התוכנית בחסות. מתנה לחג זה נחמד, לנצח את הכאב זאת מתנה לחיים. איקיור לייזר. יין ישראלי, זה דרך ארץ. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. מי שם? דורי, דלת חכמה. לראות מי בדלת ולפתוח באפליקציה יישומון. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב, תמיד משתלם. גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. אופטיקה אלפרין, מולטיפוקל עם 5 שנות אחריות. אסאי גולד, איכות יפנית, אופטיקה אלפרין. לכלכנו את הפארקים, את היערות, את השטחים הפתוחים. אנחנו חייבים להפסיק ללכלך. ולהתחיל לאסוף את הזבל שאנחנו משאירים. לא ניקיתם? לכלכתם. קרן קיימת לישראל קוראת לכם לשמור על הניקיון, גם בפסח. חזרנו ואני רוצה לומר שלום לרינו צרור, שלום רינו. אהלן, ערב טוב. איך אתה חי עם תוצאות הבחירות? אתה רואה קואליציה? אני לא, רק לפני הקואליציה אני נורא שמח לראות את הציבור בפעם הרביעית מתנגד לשלטון יחיד. אבל מתנגד הרבה פחות מהבחירות הקודמות. אבל מתנגד, נשאר צומוד. הירידה אגב היא בשני המחנות, בדיוק באותה מידה. גם אלה איבדו איזה 300 אלף איש וגם אלה איבדו. זה לא, כל הזמן אנחנו, מהבחינה הזו אנחנו בטקו. ונקודה לכאן, נקודה לכאן היא לא משנה. אנחנו בטקו והפוליטיקאים צריכים לפתור אותו כבר עכשיו. על פי התנאים של הציבור, ולא על פי התנאים שלהם, אחרת זה מתרסק. עכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי גלי צהל, גם היא בדרך להתרסקות לדעתך? לא, אני מקווה מאוד שלא, היא יכולה באמת להידרדר עד לנקודת ההתרסקות. הסגירה אולי. אני מקווה להלאה, שיהיה תיקון מהר מאוד. קשה לך לשדר בגלי צהל בימים אלה? מאיזו בחינה קשה? אף אחד לא אומר לי מה לעשות.
לא לי ולא לרזי, וגם לא לאף שדרן אחר, ככל שאנחנו יודעים, אבל האווירה קשה, השיתוף פעולה עם השלטון קשה מאוד, אנחנו לא מורגלים בדברים האלה. מה זאת אומרת השיתוף פעולה עם השלטון? המערכת יחסים שבין התחנה לבין לשכת ראש הממשלה, היא מערכת, הכל ברור, הכל על השולחן, אנחנו מאוד מתקשים עם זה, ומקווים שאפשר יהיה לחתוך את החיבור הזה. בדרך כלל היינו מסתכלים עליכם ואומרים, תראו איך החבר'ה האלה מרשות השידור עם הפוליטיקאים, היום זה תורנו. ראית גם מה קרה לרשות לעזור. השידור בסוף. אתם, אתם יכולים לתת יד בהקשר הזה גם. כן, כמו שנתנו לרשות השידור. אבל אתה יודע מה... נתנו. נכון, אבל בוא נעצור פה, כי, בוא נעצור פה, כי התכנסנו רגע לפני ליל הסדר לדבר על הספר. אני אמרתי לך לא להתחיל. כן, לדבר על הספר החדש והבאמת נהדר שלך, שנקרא שם משפחה. והספר הזה הוא כאילו על משפחתו של רינו צרור ועל משפחת צרור, אבל הוא הרבה הרבה יותר רחב מזה. אתה יוצא בעצם מהסיפור הפרטי שלכם כמשפחה לסיפור שלכם כעם. קודם כל, אני כבר רוצה להיכנס איתך לתוך התנ"ך ולמצוא את המקום בו נולד השם צרור. רוצה להיכנס איתי ביחד? בוא נראה, כי רינו צרור הוא צאצא של שאול המלך, נכון? לא סגור. לא סגור, אז רגע, בוא נראה... לא מדעי. בוא נראה קודם כל את הציטוט המקראי. איכן נולד אבי הלוי של רינו צרור. הנה. כן. רוצה לקרוא לנו? זה המשפחה שלך. באי איש מבנימין, אני בלי משקפיים. באי איש מבנימין, הוא שמו קיש בן אביאל, בן צרור. בן בכורת, בן אפיש, בן איש ימיני גיבור חיל. ולא היה בן, הוא שמו שאול, בחור וטוב. כלומר, בעצם אתה משבט בנימין, ואתה הצאצא של שאול המלך. זה מהצד של אבא שלך, נכון? כן, זה הכל אבא. זה הכל אבא, ואני מתחיל את הסיפור כדי לברר רגע. את נקודת היציאה אני יודע, אני רואה, שמואל א', אני יודע מי. אני גם יכול לדמיין את הקרב בין השבטים, מי יהיה המלך, ואת העובדה שהם הדיחו אותנו, ומה קרה לנו כתוצאה. אפשר לשחק שם המשחק. אבל הפעם הבאה שאני פוגש את השם צרור הוא בלוב, בטריפולי. מתי? כשאני נכנסתי לסיפור, אז הפעם הראשונה שפגשתי זה היה אלף. הכי רחוק שהגעתי היה 1930, 1920. אבל אתה בעצם בספר, כן. באמת, אתה, והספר הזה נע בצורה מאוד מאוד יפה בין הסיפור הפרטי של המקרה שלך לסיפור שלנו כעם. זאת אומרת, אתה אומר, לא רק משפחת צרור הייתה משפחה של מהגרים, העם היהודי בכלל הוא עם של מהגרים, ולך מאוד מאוד חשוב להדגיש את הנוכחות היהודית הקדמונית, כמו שאתה מכנה אותה בלוב, נכון? שמשם הגיעה המשפחה שלך. נכון, כי חשוב לי להדגיש את הראשוניות. מה זאת אומרת ראשוניות? אתה כותב בספר כמעט שהיהודים הם אלה בעצם שיסדו את לוב, שיסדו את הערים. זה מה זה אני כותב? אני מביא את המחקר. העובדה שלא למדנו על זה בבית הספר, בשום מקום. העובדה שלא היה גוף אחד שהציג לבני הדור שלי ולילדים שלי את ההיסטוריה. כשאנחנו מסתכלים לאחור, אנחנו רואים שיש לבן. והנה אנחנו מבין היהודים, מבין הראשונים שבנו את המגרב, לא את לוב. את לוב ואת טוניס ואת רבת במרוקו וכל החוף הזה הוא עבודת ידינו להתפאר, לא לבד, היינו עם הפיניקים ועם אחרים. מה אתם מחביאים ממני את הסיפור הזה? מתי הגיעו לשם אותם יהודים קדמונים כמו שאתה מתאר אותם? תראי, יש כאן כל מיני משחקים ושאלות, הערכה שלי שאנחנו מדברים מיד אחרי שלמה המלך. גם החיבור בין הפיניקים לבין היהודים באותם ימים, הפיניקים יושבים על רצועת החוף שלנו, לפחות עד קיסריה, הם צור וצידון הנמל, החיבור העסקי ברור, ארזי הלבנון, בית המקדש, באים והולכים, וזו הקבוצה, הפיניקים היא אימפריה, שבונה את החוף המערבי של אפריקה, את כל הערים המדליקות החדשות, ומי כמונו היהודים, שמח לאיזושהי הרפתקה, וככה לאט לאט, עם האוניות הראשונות, הם הלכו, ושם הם השתלטו יפה מאוד. בנו, אתה כותב פה בספר גם על החוויה של העם היהודי כעם של מהגרים. אנחנו יודעים שלא רק מדובר על משפחת צרור וחבריכם מלוב, אנחנו יודעים שיש הגירה בכל מיני מקומות בעולם, ואתה מתאר אותה בספר, ואתה גם מביא פה את ההקשר שכתב בזמנו א' ב' יהושע, ואתה מדבר על העניין הזה של אדמה. כלומר, מה אתה בעצם מנסה להגיד? שאם העם הזה הוא עם של מהגרים, אז לא בטוח שהעם הזה צריך
האדמה, שהמרכז שלנו כעם יהודי הוא לא הקרקע אלא משהו לא, אחר? לא, לא. את נוגעת נכון. הספר הוא לא רק על ההגירה מלוב, כי מהגר הוא מהגר, וגם את באת למהגרים, אני מניח, נכון? או משהו כזה כן, כמונו. כן, מגרמניה, נכון. ואנחנו הבנים והבנות של הנבוכים והנבוכות של אותם מהגרים. אני מתאר את הראשוניות שבהגירה, יש לי בה, אני מרגיש איתה נוח, ואני מבקש גם להסביר מה היא. בסוף הספר אני מסה גדולה מאוד על הגר, על המשמעות של הגר, על פי תורת אבותינו, כפי שאני מבין אותה, מי לך לך ועד פרשת בהר את כל הדרך, ואני מנסה להבהיר שהתורה שלנו מצווה לגר כפי שהיא מצווה כל כך הרבה לאהבה אותו, כי היא מבקשת להגיד שהאדמה היא לא אלוהים. אל תתחבר אל האדמה בכל תנאי ובכל מחיר. וזו גם אחת הסיבות שבגללה היהודי הרשה לעצמו להגר מהשנייה הראשונה. מכיוון שהאדמה היא לא המרכז בעצם. כי אנחנו כבר עם בניית הממלכה הראשונה, מיד אנחנו רואים את הגלויות. בבית שני, אחרי 70 לספירה, ב-115 לספירה, עם מרד התפוצות שמתחיל בלוב, מתחיל בקירינאיקה, מתחיל בכל האזור הזה, הגלויות שלנו מונות לפחות 2 מיליון איש, הגלויות. רינו, יש לנו עוד 3 דקות ואני רוצה להספיק לדבר איתך על המשפחה שלך, כי אתה מתחיל את הספר בסיפור נפלא, נכון. על 3 מכתבים כן. שכתב סבא שלך לאימא שלך, כשהיא בעצם עוזבת אותו, נכון? ועוזבת את הכלוב. סבא אלפונסו, כן. איפה היו המכתבים האלה? איפה מצאת אותם? לידי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לידך? אימא החזיקה אותם. סבא אלפונסו נשאר בלוב? לא, סבא אלפונסו עלה לארץ. סבא אלפונסו היה הפעיל. ובעקבותיו גם הבן גבריאל, שנהרג ב-48, שזו דרמה מאוד גדולה. סבא נפרד מאימא כשהיא בת 16 על הנמל של טריפולי, ואז הוא נותן לה שם את המכתב. אימא מוטרפת עלייה, הכל הרי לפני, הכל לא לגלי, ואין מי שיכול לעצור אותה. גם אחר כך אנשים מאוד התקשו לעצור אותה. והיא עולה, היא גדלה לתוך בית מאוד ציוני. כל טריפולי מוטרפת ציונות באותם ימים. זה לא סתם שבתוך 5 דקות 30,000 איש, על דורות של 3,000 שנה, עוזבים את המקום. והמכתבים שלו קוראים את הלב. קוראים את הלב. שומעים שמסבא, הוא כותב לה בסוף, אני כותב לך, ואני בוכה על מכונת הכתיבה ממש, והוא נותן לה כל מיני הנחיות. ואל תאכלי לא כשר. כן, הוא כותב לה. גם אם תישארי רעבה. נכון, ואחד הדברים המדהימים, שבן אדם שנמצא שם בלוב, כותב לה, אם תרגישי בודדה בארץ, אז יש לי חבר ברחוב ככה וככה ברמת גן, את יכולה ללכת לשם. ואם היית יודעת כמה אנשים צלצלו, בעקבות השמות הקטנים שמופיעים בספר לאורכו, על סואד וטג'ורי וכל מיני אנשים, ופתאום בא הנכד ובא הבן, והם כולם... רינו, למה בחרת לקרוא לספר שם משפחה? זה רק בגלל משפחת צרור? כי זה שם המשפחה של כולנו. ואנחנו... מהו שם המשפחה של כולנו? תגדיר אותו בשורה. אנחנו. יש נטייה להעלים את שם המשפחה הזה. ואני יותר מאשר צרור רוצה לשים את שם המשפחה של המגרב על השולחן. זה, אתה בהחלט שם אותו. טוניס ולוב, ותתחילו לזהות ותתחילו... ואם לא יפיים והדרם, לא הספקנו לדבר על התפילות הנפלאות שאתה מתאר כאן, והמאכלים הנדרים שאתה מתאר כאן, אתה בעצם... שזה הטעם והצליל מנקודת... כן, נכון, ואתה מתאר את זה מאוד מאוד יפה, איך התפילות, איך הניגונים של התפילות בעצם עוטפים את המילים, אתה מתאר את זה מאוד יפה. בקיצור, נקרא שם משפחה חדש מאת רינו צרור. תודה רבה, רינו, חג שמח. זה היה גם ספר גם נהדר לפסח, על המשפחה, על יציאת מצרים. אחלה ספר. יציאת טריפולי, אתה חושב? אחלה ספר. אני מאוד אוהב אותו. כן. תודה רבה, גם אני חושבת כך. זהו, אנחנו סיימנו. אחרינו, כאמור, נבחרת ישראל בכדורגל, פותחת את הקמפיין למוקדמות גביע העולם שצפוי להתקיים ב-2022, מול נבחרת דנמרק האחרת.